נראה לי שאני בפנים. תראה. או, לא מאמין. איראניה נוקליאר סקיורטי סיסטם, יפה, סחטן. אמרתי לך שאין נוסחה שאני לא יכול לפצח, אה? יאללה, אחי. Have you got my money? What? Tell me where's my money? I ain't got your money. Need to get my money. אני מפרגן לך לפריצה האיראנית, אבל אם אתה מצליח לפצח את זה, מה שאתה רוצה. תראה לי. אני לא מבין למה ב-8200 לא מסתפרים. אז זה הסערה הארוך הזה. טוב, זה כמובן, תראו, נתונים של צה"ל, רוב לצעירים מיישובים מבוססים, שמעון, ביחידות טכנולוגיות, שיעורם ביחידות הללו גבוה משיעורם באוכלוסייה. לפי הנתונים, 29% מהחיילים מתגוררים ביישובים מבוססים, אותם משרתים מהווים כ-41% מהמשרתים כמתכנעים והתודעים. לחיילים ביישובי פריפריה הכלכלית יש ייצוג חסר בתפקידים טכנולוגיים. אני יודע שהצבא ניסה כמה וכמה פעמים, וזה קורה כל הזמן, ניסיון דווקא לייצר יותר ויותר חיילים כאלה, אבל זה כנראה לא מספיק, פשוט הבעיה עם מערכת החינוך. לא מספיק. תשמע, זה לא רק מערכת החינוך. אתה מכיר את הילדים שיש ילד שהוא יש את הפסיכומטרי לא רע בכלל. הוא קיבל זימון ליחידת מודיעין. שאלו אותו שם שאלות, איזה קורסים עשית, איזה שפות אתה יודע, כל מיני דברים שהסתכל עליי. התבאסתי שאני גר במקום שאני גר, ואני מאוד אוהב את היישוב שאני גר בו, כיף לי במחמש, אבל אני מבין שהחשיפה שלו, בגלל שהוא היה שם, היא חשיפה אחרת מאשר שהייתי גר בתל אביב. הוא תלוי בישיבה, אם הוא היה הולך ללמוד בארטמן או באימל פאב, יכול להיות, אבל עדיין... ולא בישיבה בחוגים? כן, חוגים, למידת שפות. כשאתה גר בעיר, כשאתה נמצא במקום שיש בו הרבה יותר הזדמנויות, אתה יותר חשוף לדברים האלה. צריכים לנסות לקדם את זה, אבל בסוף הראל, מה אתם רוצים שאנשים יעשו? לא, אין. אנשים מקדמים את זה. אני רוצה שהצבא... אנשים ישקיעו, מה אתם רוצים? אני רוצה שמערכת החינוך תייצר את אותם הזדמנויות. שוב, אני לא סוציאליסט, אבל אני כן חושב שמערכת החינוך צריכה לייצר שוויון בתנאים, בפריפריה, לעומת יישובים מבוססים. נאמר פה בשולחן הרבה פעמים שתפקידו של צה"ל זה קודם כל לנצח. והמלחמה היום היא טכנולוגית, נכון? אמרו את זה על שנשים וזה. המלחמה היא טכנולוגית, ולכן הם רוצים את מי שיש לו 5 יחידות. אני לא בא בתלונות לצבא, אני בא למערכת החינוך. אבל מה קורה? שבסוף יוצר פה שני צבאות. יש צבא החיילים, שאנשים שמזיעים, ויש צבא הייטקיסטים, שהצבא הוא הכרטיס כניסה שלהם לאקזיט הבא. ממש הפך פה מסלול הכשרה מקצועית להיות מיליונרים. וזאת בעיה. מה אתה מציע לעשות? אני, קודם כל אני מציע, זה נכון שקל להגיד במערכת החינוך ופערים, וזה גם נכון, אבל גם צה"ל צריך לחשוב, אוקיי. האם הוא לא יכול, כי תפקידו לא רק לנצח. לעשות כאילו יחידה לאפליה מתקנת. בין היתר, כאילו לנסות לחשוב אם הוא יכול, מערכת הכשרה, ויותר מזה, מי שחותם ב-8200, שיחתום מבחינתי ל-15 שנה, ושיחתום שהוא נשאר בצבא ולא מתחיל ללכת אחרי 3 שנים אחרי שהצבא השקיע בו. פתאום הופכת להיות סוציאליסט, אתה שאתה מדבר איתי על זה. מי שהולך להתאשר בזכות השירות הצבאי, שגם יתרום יותר. זה לא לפתחו של צה"ל בכלל, אתה עושה פה שגיאה קטגוריאלית. אני אשאל אותך, הראל, מי חי בפריפריה ומי חי באזורים המבוססים? הבנתי, מזרחים אשכנזים. יפה, הבת שלי ב-8200, הבת שלי הייתה קוריוז בקורס שלה, כי הייתה היחידה מתוך כל הקורס. והיא חצי אשכנזיה. חצי פרסיה, חצי פרסיה, היה פשוט קוריוז. הם כמעט נגעו בה כדי לדעת. את באמת חושבת שלא לוקחים את זה כמדד בצבא, שאם הרשבות ומסתכלים? עכשיו אני הולכת להגיד מילה, ואחרי זה לשטוף את הפה באקונומיקה אחרי זה. זאת הסללה. זאת הסללה. זה נורא פשוט. מי שנמצא בחתך הסוציו-דמוגרפי, מי מוצא מסוים? אבל גם דתיים הם אשכנזים. עד שתתכנית מערכת החינוך יעברו פה דורות. השאלה אם צה"ל לא צריך לעשות משהו. צה"ל זה לא לפתחו. צה"ל צריך לנצח. אני אומרת את זה כאישה, ואני אומרת את זה כאישה. זה דורות קדימה. רק פרחה אחת בתיאוריה שלה. לא, לא. משהו בזה שיש פה דורות של אנשים שגדלו במערכת החינוך, שההורים שלהם גדלו במערכת החינוך, ואפילו הסבים שלהם גדלו במערכת החינוך, ועדיין הפער נשמר, משהו לא עובד. הוא לא עובד. חוץ מפרחה אחת. גם כמעט אין דתיים, גם דתיים אשכנזים ביחידות האלה. זה באמת יחידות שבאופן שמשקיעים את האנרגיה. יהיה בלימודים ריאליים ולא בלימודי דת. ובעיקר לא, מזרחים לא לומדים לימודים ריאליים. לא, אני לא אומר עכשיו מזרחים על אבל מני אני אומר העובדה שזה שמקבלים לשם חרדים, לצורך העניין, זה בטח לא מתוך אפליה מגדרית, כי באמת רישות הסף ב-8200 הן גבוהות, וכולם רוצים להיות שם, ובאמת יש איזושהי מערכת בקרה משמעותית. במקרה אני מכיר מישהו חרדי בבני ברק שהיה שם, אז אני יודע מה הוא עבר. לבוא ולבחון דבר כזה כשאתה מגיע באמת רוצה לבחון על איכות ולהתחיל לתלות את זה בשיקולים כאלה, מה? לא, הצבא לא אשם, אף אחד לא מאשים את הצבא. זה מה שמגיע. אם נחכה שמערכת החינוך... רק שנייה, מספיק מדינות בעולם הוכיחו שכשיש סטנדרט חינוכי שווה בכל הארץ, באותה רמה, אזי מגיעים גם... קשה להשיג את זה. קשה להגיד את זה באולפן. קשה להשיג את זה.